שלום לכולם. היום אנחנו נדבר על מה שהבטחנו שנדבר, שאם אנחנו, היה לנו תשלום ועשינו את אותה מסגרת של תהליך הרכש, והבנו בעיקרון איך התהליך מתבצע. שוב פעם, סיווגנו את זה במיוחד לתהליך רכש של ציוד יחסית אסטרטגי עד חצי אסטרטגי, והבנו את המסגרת של תהליך הרכש. עכשיו אנחנו לוקחים מה שנקרא צעד אחד אחורה, ואנחנו מסתכלים על ההיבט הניהולי החשוב ביותר, שזה איזשהו תהליך של חיזוי. עכשיו כמובן שחיזוי במקרה שלכם לא מתעסק רק ברכש, אלא מתעסק בכל ניהול של שרשרת האספקה. כל ההיבט של הכנת הארגון מראש לקביעת וקבלת החלטות מתייחסת כמעט כל היבט. תחשבו על הכלי כחיזוי, אין כמעט משהו שלא רוצה לנסות ולהגיד, תשמע, אם תגיד לי מראש, אני מה זה ידע יותר. תחשוב על היבטים משאבי אנוש, היבטים הנדסיים, היבטים של ניהול שרשרת האספקה, היבטים של ניהול הרכש והיבטים של ניהול החזקה וכך הלאה וכך.